יומי דף ט"ז, אנחנו מתחילים 12 שורות מסוף העמוד הקודם, תנא נוסום. אנחנו עכשיו מביאים משנה שעוסקת במבנה שהיה בצד הצפוני של העזרה. היה מבנה גדול, בתוך המבנה הזה היו 4 לשכות, והמבנה הזה חציו היה עומד יותר דרומה בתוך העזרה, בתוך החלק הקדוש, וחציו יותר צפונה בחלק החול. אז תנא נוסום, כתוב במשנה בתומית, אמר להם הממונה יצאו ויביאו תלם מלשכת בית התלאים. אז המשנה מציינת, והלא לשכת התלאים הייתה במקצוע צפונית מערבית של בית המוקד. וארבע לשכות היו שם, אחת לשכת התלאים, שם היו תמיד 6 תלאים מוכנים לקורבן, ואחת לשכת החותמות, שם היו מוכרים את החותמות למי שרוצה לקנות איילון, סחב וכולי. ואחת לשכת בית המוקד, שם היה אש, שהכהנים יחממו את רגליהם, וגם כדי שיהיה גיבוי למזבח. ואחת לשכה שעושים בלחם הפנים. אם נשים לב, כל הלשכות לא כתוב בדיוק באיזה צד הם היו. אבל לכאורה המשנה סופרת לפי הסדר. רק לא כתוב לפי איזה סדר. האם סופרים לימין או סופרים לשמאל? ורמינו, יש לנו את אותה המשנה במסכת מידות הבא אחריה. 4 לשכות היו לבית המוקד, כקיתוניות הפתוחות להתרקלים. 2 בקודש, אלו שיותר דרומיות, ו2 בחול. ובמרכז בית המוקד ראשי פספסים, זאת אומרת חתיכות עץ כאלה, קבועות ברצפה, מבדילים בין קודש לחול. ומה היו משמשות? מפרט את המשנה, מערבית דרומית, זאת אומרת בתוך הקודש, היא הייתה לשכת תלאי קורבן. מה אנחנו למדנו מכל המשנה למעלה? מה היה כתוב? צפונית מערבית, פה כתוב מערבית דרומית. דרומית מזרחית היא לשכה שהיו עושים בה לחם הפנים. זה גם קצת לא מסתדר עם המשנה הקודמת. פה כתוב שזה הלשכה הבאה מיד אחרי תלאי קורבן. שם היה כתוב שזה הלשכה האחרונה. אבל נראה שיכול להיות שהתנא הזה סופר מהצד השני. מזרחית צפונית, בה גנזו בית חשמונאי עבדי מזבח ששיקצו מלכי עובדי כוכבים, שתימו אותם. צפונית מערבית, בה יורדים לבית התפילה שהיה שם למטה. אז מה אנחנו שואלים? איפה הייתה הלשכה הזאת של התלאים? במשנה בתמיד אמרנו צפונית מערבית, במשנה במידות אמרנו דרומית מערבית. אמר רבו נאמן תן למידות רב לזה בן יעקבי, והוא חולק על מסכת תמיד. איך אתה יודע שמידות זה רב לזה בן יעקב? זה תנא. עזרת נשים היא עזרה יותר נמוכה מעזרת ישראל. הייתה אורך 135 על רוחב 135, וארבע לשכות היו בארבע מקצועותיה. ומה היו משמשות? דרומית מזרחית היא הייתה לשכת הנזירים, שם הנזיר, ששם נזירים מבשלים את שלמיהם ומגלחים שערם, את שערו של הנזיר, ומשלחים תחת הדוד. מזרחית צפונית היא הייתה לשכת העצים, ששם כהנים בעלי מומים עומדים ומטליעים בעצים שקולט שיש בו תולעת, פסול לגבי מזבח. אז אם הוא יבש הם חותכים את אותו מקום, ואם הוא לך זורקים את כל העץ הזה. צפונית מערבית היא הייתה לשכת המצוראים, שהמצורע ביום השמיני לטהרתו הוא טובל שם, ושם עושים איתו את כל הסדר של הדם, האשם שנותנים לו על בעונות ידיו ורגליו, והשמן שהוא מביא. אומר רבי אלעזר בן יעקב, שכחתי, סליחה, מערבית דרומית הלשכה הזאת, אמר רבי אלעזר בן יעקב, שכחתי מה הייתה משמשת. זאת אומרת שעד עכשיו המספר הוא רבי אליעזר בן יעקב. אבא שאול אומר, בה היו נותנים יין ושמן, והיא הייתה נקראת לשכת בית שמנה, לשכת בית שמניה. טוב, עוד ראיה אומרת הגמרא, אוכנה מסתברא דרבי אליעזר בן יעקב, דתנן, יש לנו עוד משנה שם במידות. כל הכתלים שהיו שם היו גבוהים, חוץ מכותל מזרחי של הר הבית, שהוא לא היה גבוה. למה? שהכהן השורף את הפרה,
הכהן ששורף את הפרה, הוא עומד בהר המשחה, מה שנקרא הר הזיתים, מזרחית להר הבית. ואנחנו רוצים שהוא יוכל לראות ממקום איפה שהוא עומד, אל תוך שיוכל לראות את רצפת ההיכל. הוא מכוון ורואה כנגד פתחו של היכל בשעת הזעת הדם של הפרה האדומה. ותנן, כל הפתחים. רגע, אז לכן היו צריכים לעשות שכותל מזרחי יותר נמוך. היינו שהתנא של מידות סובר שאי אפשר היה לראות דרך הפתח המזרחי של הר הבית את רצפת ההיכל. זה יתאים עם רב אליעזר בן יעקב. למה? ותנן, כל הפתחים שהיו שם גובן 20 אמה ורוחבן 10 אמות. חוץ מפתח האולם, שהוא היה כפול, היה רחב 20 וגבוה 40. ותנן, לפנים ממנו, מה זה לפנים ממנו? בתוך הר הבית היה שם סורג. סורג זה גדר כזאת מעץ, קליעה כזאת של עץ, לסימון עד כאן מותר לנוכרים להיכנס, מפה ועלה אסור להם, וגם טמאי מת. ותנן, לפנים ממנו, לפנים הסורג הזה, היה שטח של 10 אמות, שהוא נקרא החיל, החיל 10 אמות. בעשר אמות האלה מה היה? 4 אמות ריקות, ואחר כך 6 אמות היו מדרגות, ו-12 מעלות היו שם. כל מדרגה, רום מעלה חצי אמה, ושלחה חצי אמה. העומק שלה גם חצי אמה. אז כמה עלינו מהחיל עד לעזרת נשים? עלינו 12 מדרגות שכל אחת היא חצי אמה, זאת אומרת עלינו 6 אמות. עכשיו מעזרת נשים לעזרת ישראל יש עוד מפלס. 15 מעלות עולות מתוכה, שהמעלות האלה היורדות מעזרת ישראל לעזרת נשים. גם פה רום מעלה חצי אמה ושלחה חצי אמה. 15 מעלות שכל אחת גובה חצי אמה זה 7.5. ועוד 6 זה 13.5 גובה. עלינו כבר מרצפת החיל עד רצפת עזרת ישראל. ותנן בין האולם ולמזבח 22 אמה, ו-12 מעלות היו שם, רום מעלה חצי אמה ושלחה חצי אמה. אז עוד 6 אמות. 13.5 אמה ועוד 6 זה 19.5. נמצא שכשהוא עומד ומסתכל דרך הפתח המזרחי של הר הבית, אם הוא יסתכל, הרי הגובה של הפתח הוא 20 אמה, אם הוא יסתכל בחצי אמה העליונה, הוא יוכל לראות את רצפת ההיכל, שהיא הייתה גבוהה מרצפת הר הבית, 19.5 אמות. ותנען, רבי אליעזר בן יעקב אומר, מעלה הייתה שם, באמצע, בין עזרת ישראל לעזרת כהנים, וגבוה אמה, ודוכן נתון עליה, ובו 3 מעלות של חצי אמה. יש ויכוח האם זה אמה ועוד אמה וחצי, שהאמה וחצי האלה לא נספרות כאן, הם היו משני הצדדים. בכל אופן, לפי רבי אליעזר בן יעקב יש פער של 20.5 אמה. אז אדם שעומד בפתח הר הבית או כנגד פתח הר הבית המזרחי לא יכול לראות את רצפת ההיכל, לכן הוא צריך לראות מעל הפתח, ועשו את הקיר נמוך. היא אמרת בשלוי מהמשנה של מידות שאומרת שהקיר נמוך זה רב לזה בן יעקבי, היינו דייחסי לפתחה, שהפתח ישראל. היא אמרת רבנן, או היא כיפרגי לאמתי דמתחה זה לפתחה בגבי, למה צריכים לראות מעל הפתח שהכותל יהיה נמוך? אלא לב שמאמינה שמסכת מידות זה רב לזה בן יעקבי. רב עדה ברבי אמר, לפרש את דברי רב עדה ברבי, אז יש כאן את פירוש רשי פה בהתחלה, ובסוף בדף י' ז' עמוד א' רשי מביא פירוש שני, והוא אומר, רשי יותר אומר שנראה לו לפרש את הפירוש ההוא, לכן אנחנו נפרש עכשיו לפי הפירוש השני ברשי. רב עדה ברבי אמר, בר אהבה אמר, אין סתירה בין מסכת תמיד ומסכת מידות. הו מעני, המשנה של מסכת תמיד היא מי התנא של תמיד? זה התנא רב יהודה. תניא, מאיפה אני יודע? תניא, רב יהודה אומר, המזבח ממוצע ועומד באמצע הזרה בדיוק, והגודל שלו היה הוא 32 אמות היו לו. הפתח של ההיכל בפנים היה רחב 10 אמות, והחלל הפנימי של ההיכל היה 20 אמות, והיה לו מכל צד קיר בעובי 6 אמות.
אז אם כן, 10 אמות המרכזיות של המזבח הם כנגד פתחו של היכל. ועוד יהודה לפעמה לצפון ויהודה לפעמה לדרום, נמצא שהמזבח מכוון כנגד היכל וכותליו, שההיכל היה בפנים רחב 20, ועוד 6 ו-6 מכאן זה 32. ואיסא כדעת תחמידות, רב יהודה היא, לא יכול להיות, מזבח באמצע זרם עם השכחת לי. ואותנן, עוד פעם, מה אנחנו אמרנו? מסכת תמיד זה רב יהודה. מסכת מידות זה לא רב יהודה. למה לא? כתוב במסכת מידות, כל העזרה, זה נקרא, פה מדברים על עזרת ישראל ועזרת הכהנים, שזה המפלס, החצר הגדולה שבמרכזה היה בנוי ההיכל והאולם. הייתה אורך 187, גימטרי המקום, על רוחב 135. והמשנה מפרטת, מן המזרח למערב 187, איך? בהתחלה מקום דריסת רגלי ישראל יהודה לפעמה. ועוד קצת מקום דריסת רגלי הכהנים יהודה לפעמה. כבר יש לנו 22. מזבח 32, אנחנו כבר ב-54. בין העולם ולמזבח 22, זה 76. וההיכל עוד 100 אמה. זה 176. ועוד 11 אמה אחורי בית הכפורת, זה 187. זה אמרנו על האורך. עכשיו, בין הצפון לדרום, 135. איך? אז נשים לב. הכבש והמזבח 62. למרות שהמזבח עצמו הוא 32, והכבש גם 32, אז יחד היה צריך להיות 64. רש"י מפרש שהכבש היה עולה מעל האמה סובב ומעל האמה יסוד של המזבח. אז לכן כשהוא מתלבש על המזבח, זה בסך הכל 62. מן המזבח ולטבעות היה מקום רק 8 אמות. אז אנחנו כבר ב-70. מקום הטבעות 24 ו-94. מן הטבעות לשולחנות, עוד פעם 4, ב-98. השולחנות עצמם לא כתוב כמה הם. רש"י אומר לפחות 4 אמות. אז בוא נגיד, אם השולחנות זה 102. מן השולחנות לננסים, זה היו כאלה עמודים שמפשיטים עליהם את הקורבן, עוד 4, זה 106. מן הננסים לכותל העזרה, 800. אז זה 114. כמה נשאר לנו? 135 פחות 114 נשאר לנו 21. והמותר? תחלק אותו בין הכבש לכותל ומקום הננסים. רש"י אומר שמסתבר לעשות חצי חצי. בין הכבש לכותל 10.5 אמות, ומקום הננסים תפס 10.5 אמות. ואיסא כדעת תחמידות רב יהודה היא, זה לא יסתדר, מזבח באמצע זרם עם השכחת לה, הרובה למזבח יותר בצד הדרומי, בדרום קאי. אל עליו שמע מינה. ולא נגרוס פה רב לזר בן יעקב, אלא איך נגרוס? אל עליו שמע מינה, שהמשנה במידות היא לא רב יהודה. והמשנה בתמיד היא רב יהודה. שמע מינה. אז זה מחלוקת תנאים. עד כאן דף ט"ז.